נראה מה את, מה את רוצה? אנחנו פה בדיזנגוף פתוח פה יום שבת בבוקר במקולת, ואנחנו רוצים לחפש פה משהו טעים לשירה. מה נקנה לה? עצמו, אנשים פה מטיילים, חיים יפה. מה את רוצה? מה את גם? בלי מסכות? אין קורונה! אנחנו בלי מסכות ואף אחד לא מעיר לנו. ממש לא, כי אין קורונה! בוא נראה, בוא נראה. שוקו! רוצה שוקו? כן. בבקשה שוקו. תודה. תפתחי אותו, נפתח אותו. תפתח לי. דקה, כשנשלם. בוא נראה מה יש פה, עוד משהו מעניין. אחלה, אחלה, מטיילים, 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 מטיילים. הופה, כן המפקד. עושה חיים, עושים חיים. בוא נראה מה זה, מה זה, שקדה מרה. הנה הטיבול. תביצו כמה טיבול. אנחנו צמחונים, נכון. לגמרי. זה כאילו תאכלו בן אדם. נכון, נכון, נכון. בוא נראה. רוצה משהו או עוד משהו? טוב, אז תה... את רוצה... כן, תגוזי. ונשמעו לי כזה? כן, כזה. אז תקחי ארבע. אוקיי. תראי, רשום ארבע ועשר. הנה עוד שתיים. יאללה, אז תקחי, תקחי. אוקיי. יופי, יאללה. שלוש. יאללה, נקחת ארבע? מה עוד נקנה? יאללה, זהו. בוא נלך, נקנה עוד משהו? טוב, יאללה. יאק דיר. ביי ביי.